השם יברך אתכם אחד אחד, אבי מה מישהו מצטרף, השם יפנק אתכם, השם אוהב אתכם. אנחנו הילדים של הקדוש ברוך הוא, זכינו אשרינו ישראל. בני מלכים אנחנו. משהו יפה ששמעתי, כתוב שבן אדם צריך לעבוד את השם בשמחה אותו לבד, נכון, רגע. צריך לעבוד, בן אדם צריך לעבוד בפחם. מה זה פחם? זה פה חם. וואו. רגע, ונדי, ויש אחד שעובד בפחם, יש אחד שעובד בקרטון. מה זה קרטון? אתה מדליק גפרור, זה קרטון. נכון? אתה עושה לו פור, מה קורה? לא נכבר. אומר לך, אני עם הקדוש ברוך הוא, מדבר עם הקדוש ברוך הוא, בא לו חלילה איזה ניסיון קטן, הרי קטן, איפה הוא? קרטון. מה זה פחם? פחם שאתה עושה לו פור, מה קורה לו? בוער. עוד יותר בוער. ככה זה יהודי פחם צריך להיות, ככה כולנו אשרינו, שחלק אלו כמימל. כל אחד מאיתנו, ברוך השם, השם נתן לו, אתה עושה עוד רוח ועוד זה, שיהיה בדברים טובים. יסורים זה לא דבר נורא. חשוב על הרב, רגע, חשוב על הרב, חשוב על הרב, שהוא בא להכניס את היד לכיס, רצה שטן של 100, יצא לו שטן של 50. זה איסורים. תסתכל אמר, זה איסורים. שהשם ייתן לנו איסורים כאלה, טובה ונברכה. כן. לא, שתכניס את היד, יוצאים 100, שיצא 200. כן, גם טוב. מה?